תלמידי בית ספר הרזים, כולכם כישלונות, כולכם אכזבות, כולכם עלובים. אבל רק אחד מכם יוכל להיות הכישלון הגדול של בית ספר הרזים. גבריאלו, מה אתה עושה? קדימה, מי מכם מוכן להתנדב ולהיות הראשון שיזכה בשבילי ב-2500 שקל שלחו כמובן לתקציב הבית ספר ולא לכל מיני ארוחות צהריים במסעדת הפאר של השף משה אביב? מישהו? אנחנו, המנהל, אנחנו נכשלנו היום, לא הצלחנו לעזור לעידו. בורמן, אתם כישלונות ותיקים. יש לכם קילומטראז' של כישלונות. אני צריך כישלון כזה, אבל בילד. אני הכישלון הכי גדול. יש לי חברה מדהימה שאני אפילו לא יודע איך זכיתי בה. ולא משנה מה ניסיתי לעשות, נכשלתי. לא הצלחתי להביא למתנה ברמה שלה. אני פשוט מלך הכישלונות. ממש לא נכשלת, עידודו. הבאת לי את המתנה הכי טובה מכולן. מתנה יפה ומרגשת שאני מאוד אוהבת. מה, הוא קנה לה מגריפה לפסטה? אותך, אתה המתנה הכי טובה בעולם. או, איזה מקסים! סליחה, מה זה? מה קורה? אז אני לא מבין, אז אתה לא כישלון בסוף? מה קורה לתלמידים? אף אחד לא רוצה להיות כישלון? גבריאלוב? מה? עמיתי המלומד במשרד החינוך כאן ואני התרגשנו מאוד מהפעילות החינוכית שהעברת כאן עכשיו. אני מודה שבהתחלה זה היה נראה כמו עוד אחת מהשטויות שלך, אבל תשמע, אתה עשית פה דבר מדהים. אתה גרמת לתלמיד לעבור ברגע מתחושה של כישלון לתחושה של ניצחון. ברור, ברור, זאת הייתה התוכנית שלי מראש. כן, משרד החינוך החליט להעניק לך מענק כפול של 5,000 שקלים לטובת בית הספר. יס! ריזוטו עגבניות צרופות ברוטף מעין, הנה אני בא! מה? תנור, טרמי, בית ספרי, הנה אני בא. נמרא לך ומר, בשביל זה יש קלמר, בולטים כמו מנומר, מהירים כמו נימר. או מסי, ליונל, תתחיל להתרגל, קפטה זה לא סטטיק, ובומה לא בנה. אתה יש לך...